ישראל ויאמר עליהם, אלה הדברים אשר ציווה אדוני לעשות אתם. איזה דברים? המשכן או השבת? מה אתה אומר? משכן. לכאורה, זה השבת, כי זה הפסוקים הבאים, נכון? אבל זה רק סוגריים, זה לדברים עכשיו, זה הדבר שרציבה השם למור, נכון? אז יש מחלוקת. אלה אומרים ככה, אלה אומרים ככה. אחרי זה נראה, הגמרא לומדת מפה, אלה הדברים שלומדים למתת מלאכות מאלה הדברים. אלה זה 36, דברים זה 2, 38, הדברים זה 39. אז לפי הגמרא גם כן מדובר על השבת. ששת הימים תעשה מלאכה, ויום השביעי יהיה לך קודש, שבת שבתון כל עושה במלאכה יומה. אלה זה 36, דברים זה 2. הדברים זה נוסף. מה זה? זה נוסף. הירושלמי אומר אלה, ורגילים להחליף ה' וח', רק מאלה. אל תקריא בהדרת על בחרדת, זאת אומרת, אלה, ה' וח' מתחלפו. אז אלה זה 36. ירושלמי יש גרסה אחרת. זה דוגמה, זה דוגמה כנראה. ניתן באיזשהו מסורת אלה. מאיפה בדיוק לקח? משהו אחר. תכף תראה למה אני אומר את זה, כי אנחנו נשתמש בזה אחרי. מאז שיש אתם תעשה מלאכה ביום השביעי קודש, למה קשור שבת למשכן? המון קשרים. הקשר הכי גדול, כל דיני שבת נלמדים במשכן. הגמרא אומרת במסכת חגיגה, שהלכות שבת קררים התלויים מסערה. ולומדים את זה רק מתוך היקש. אך ישבתותיה תשמור, אך בא למעט, אבל בשציוויתי אתכם במלאכת המשכן, אבל אך ישבתותיה תשמור. מפה למדו מלאכת מחשבת עשרה תורה, זו הגדרה של מלאכה שאסורה בשבת מלאכת מחשבת. לא קיום, בכוונה, נצחה גופה, לא קלקול, כל הדבר. לא תברו אש בכל משמעותכם ביום השבת. וזה אנחנו רוצים לעסוק. אתם יודעים שמתוך 39 אבות מלאכות לא מוזכרים מהם המלאכות, אלא קשר במלאכה במשכן. אבל מפורט לא מפרטים מלאכות. איזה מלאכות מפורטים? הוצאה על יצא על יוציא במשכן. סיפור המקושש שהוא עומד ביום השבת, לא ברור בדיוק מהי העבירה, אם זה מאמר, או בורר, או חורש, לא ברור בדיוק מה זאת העבירה. וישנו פסוק בפרשת כי תישא בחריש ובקציר תשבות. חריש וקציר בזה עצמו מחלוקת, האם מדובר על חריש של שבת, או חריש של שביעית, של חריש שבת שביעית, עד כדי כך. אבל הדבר היחיד שמאוד מפורש, ולא בהקשר לשום דבר, אלא בהקשר לציבור מפורש, זה הפסוק הזה. לא תברו אש בכל מושבות המלחמה שבת, אסור להדליק. והשאלה היא, שתי שאלות, קודם כל נראה רש"י. לא תברו אש, אומר רש"י, יש מרבותינו אומרים, עברה ללאו יצאת, ויש אומרים לחלק יצאת. אני אסביר. אני גם אתן לכם תכף שאלת חשיבה. יש אומרים עברה לחלק יצאת. ישנו כלל, אחד מ-13 מידות שהתורה נדרשת. כל דבר שהיה בכלל ויצא מן הכלל, לא ללמד על עצמו יצא, אלא ללמד על הכלל כולו יצא. העברה הייתה בכלל לא תעשה כל מלאכה, בכלל כל מלאכות שעשו בשבת, ויצאה. לומר לך, חילוק מלאכות בשבת, שאם לא היה כתוב, הייתי אומר לא תעשה כל מלאכה, רק אם אדם עושה את כל המלאכות, חייב סקילה. או חטאת או כרת. אבל אם אדם עשה מלאכה, לא חייב, לא צור. כל המלאכות. בא כתוב לומר, לאו אחד עברה לחלק. כמו שפה התורה אמרה, לא תברו אש רק על זה חייב, ככה לומדים על 39 מלאכות. שאם אדם עשה עכשיו 39 מלאכות, חייב 39 חטאות או מיתות. זה נקרא עברה לחלק יצא. היה בכלל ויצא לומר חילוק מלאכות. שמפה לומדים שעל כל מלאכה אחת חייבים, כמו זה. להקיש שלה ולומר לך, מה עברה היא אחת וחייבים עליה, אף כולם חייבים. דעה שנייה, עברה ללאו יצא. היא יצאה מן הכלל ולומר, על כל מלאכות שבת חייבים סקילה, למזיד או קראת ביתרה בלי עדים. אבל זאת, חייבים עליה לאו בלבד. שאלה, תחשבו עכשיו. הרי אמרת כל דבר ש... מה עם הכלל? כל דבר שבכלל יצא מן הכלל, לא ללמד על עצמו, לא, לא בא ללמד, זה בא ללמד רק על עצמו, לא על הכלל כולו. מה נעשה עם הכלל הזה? מה אתה אומר? מי שאומר עברה ללאו יצא, מה עם הכלל? לא חולק על הכלל. זה כלל שלא מצא מה שחולק. אתה היה אומר. מה שאומר את זה בכלל גדול לא חולק. אז מה אתה אומר? אתה אומר לפעמים לדעת?
זה לא קשור לכלל, זה למה זה לא קשור לכלל? כשאני אומר, עברה ללאו יצאת, זה לא היה בכלל לא תעשה כל מלאכה. כשאמר לי לא תעשה כל מלאכה, זה מלאכה חשובה, גדולה, אבל מלאכה כזאת היא מלאכה קלה, ולכן לכם ימלאו. היא לא הייתה בכלל לא תעשה כל מלאכה, אלא היא מלאכה כלילה. למה כלילה? תגידו כמה סברות, א', למה היא כלילה? שהיא לא כלולה לא תעשה כל מלאכה, למה? א', לא יוצר פה כלום. מה? יכול שאתה בעצם, אתה לא יוצר פה כלום. אש. זה נעלם, לא ראית מיתולוגיה יוונית, פרומטאוס, מה, גנב את האש, מה זה זה? אש, אש, זה כל העולם. למשל אחד, זה קלקול, נכון? זה קלקול, זה לא תיקול, זה קלקול, אתה שורף משהו. ב', זה רק הכשר למלאכות. ב', זה יש יותר הנאה. אז שתי דעות ברש"י הזה מייצגים שתי תפיסות של פרשנים על לא תבערו אש. אחד אומר, לא תבערו, זה המלאכה הכי חמורה בשבת, אש, חשמל, סגירת מעגל חשמלי, זה הדבר שהוא אב טיפוס לכל המלאכות, ולכן זה בניין אב לכל המלאכות. ואחד אומר, זה מלאכה כזאת שיוצאת מן הכלל, כלילה. הפרשנים חולקים, רבן, תראו רבן, כל אחד תופס צד. או, הרי אמרנו, זה פעם ראשונה שמזכירים מלאכה, או שהיא המלאכה הכי חמורה בשבת, או שהיא המלאכה הכי קלה. למה? יש כאלה שמשלים את שניהם. זה קלה, אבל זה הכשר של כל המלאכות. זאת אומרת, בלי זה אתה לא יכול לעשות שום מלאכה. אז זה החומרה. אבל זה קצוות. ולכן מפה יוצא את הנפקמין ההלכה. זה שאומר הכי חמורה, אומר לחלק יצאת, זה בא למד על כל המלאכות. זה שאומר ללאו יצאת, אומר, זה לא בכלל כל המלאכות. הרמב"ן פה מעריך בעריכות מאוד גדולה ואומר, הוא מבחין בין המילים עבודה למלאכה למלאכת עבודה. מוכיח את זה מויקרא משם, מפסח, שביום טוב לא אסור לעשות מלאכה, רק עבודה. מלאכה, הוא אומר, זה מלאכת אוכל נפש, מלאכה קלה, שיש בה נאה. בשבת, כל מלאכה לא תעשו. ביום טוב, כל מלאכת עבודה לא תעשו. ולכן, זה מותר, כל הדברים שהם לא עבודה אלא מלאכה, כמו מלאכת הנאה ואוכל נפש, מותרים ביום טוב. בא, כתוב לומר לי פה עכשיו, לא תברו אש, לא כמו יום טוב, מה? מה למעט, כאילו? בא לומר, לא כמו יום טוב, ששמה, שלא תטעה, ששמה מותר מלאכת הנאה, בישול, אוכל נפש, פה לא תעשה כל מלאכה. מה הביטוי של זה? הנה פה. זה הרי ביום טוב מותר להעביר אש, לא תברו אש בכל מה שאנחנו אומרים שם. עכשיו, זה נדיר שמצאנו מחלוקת קיצונית, אני אתן דוגמה, זה, כל פעם שמחלוקת קיצונית, זה שאלה. למשל, ארבע מידות בצדקה. אומר שלי, שלי, שלך, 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 שלי, אותו המגמר, שלי, שלי, שלך, שלך, יש שום זו מידה בינונית, יש שום זו מידה צדום. תחליט. איך אחד אומר על דבר פשוט, אתה מבין, זה אומר, זה בינוני, אחד אומר, זה היטלר. זה מאוד קשה, אתה מבין, זה תמיד תחושה. איך הולכים מהקצה לזה? בינונית, זה אומר, לא כך בינונית. אבל איך זה אומר, לבן וזה שחור? יש כזה דבר, תמיד שואלים, איך אפילו קוראים לזה, תמיד. מה זה מהפך הזה? איך ייתכן כזה? אז אמרנו, אתם רוצים גם שם יש על זה, אתה מבין? כשאתה אומר את זה לעצמך, סתם ככה, שמע, זה הכסף שלי, כסף שלך. אבל כשהשני בא לבקש, הוא אומר, סליחה, שלך, שלך, שאתה מבין? מי שעושה את זה בכל המצבים, הוא משוגע, זה סדום. אני מבקש פעם, איך שלך, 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 אל תבקש, אתה תבקש. וכשאתה אומר את זה בלי לבקש, כל מיני מצבים. אז השאלה היא שאיך אפשר לומר שזה אחד אומר, זה הנאה, זה קלקול, זה בכלל לא מורגש, זה יום טוב, זה... השני אומר, זה היצירה הכי גדולה, צורך כל המלאכות, זה אש, זה למה, זה יש מאין הכל. מחלוקת קיצונית. אני רוצה ברשותכם לחבר את זה ותכף תראו מה אנחנו רוצים לעשות. לחיים, לחיים, ברוך אתה אדוני. אני רוצה לומר, זה מלאכה קלה. קלה, קלה. אבל בגלל שהיא קלה, אתה רואה מפה את החומרה הכי גדולה של איסור שבת. כשאני אומר לך, תגיד לי, מיקרוב זה נורא ביום? חיידק? לא, כלום. כשאני רוצה לתאר סטריליזציה בחדר ניתוח, אתה לא תכניס אפילו בלי טיהור וסטריליזציה, לא תכניס על מיקרוב. כשרוצים להראות תמיד החומרה, אתה אומר, זה אפילו הדבר הכי קטן. אני רוצה להגיד שאתה, יש לך, אתה לא אלים בכלל. איך אני אומר? אתה אפילו לא נוגע בזבוב. בזבוב אתה לא הורג. אתה לא נוגע אפילו לנדה מה שום דבר, לא, יש אתה לא הורג אריה,
או צד ואתה שופך דם. זה לא, אתה לא מגיע. כשאני רוצה להראות את חומרת השבת, אני לוקח את המקרה הכי קל, ואני אומר, אפילו בזה אתה לא עושה את זה. מפה רואים את החומרה. אז אחד אומר, בוא נסתכל על עצם המלאכה. אחד אומר, אבל מה רוצים לומר בדבר הזה? ששוללים אפילו את המלאכה הכי קלה, לכן רואים את החומרה. אז אחד מסתכל על המשמעות של הדבר הזה, ואחד מסתכל על הדבר הזה, ולכן, באמת שלא, מצא לו הרבה דברים כאלה. זאת אומרת, אתה רואה את חומרת השבת, רואים באיסור הטוטלי, אפילו על דברים כאלה קלים, שמצד עצמם הם לא כלום. אז לכן כל אחד לוקח פן אחר. אחד אומר, אתה רואה ש... אחד אומר, אתה רואה זה כולה, יום טוב זנה. אחד אומר, כן, אבל זה התורה הרי אמרה וירדה, אל תיגע בזה שמה. אתה לא רואים את זה פה? מה? לא תבערו אפילו מלאכה כזאת קלה, שהיא ללאו, גם זה לא תבערו ביום השבת. משבת זה להיות טוטלי. למה משבת צריך להיות טוטלי? זה עונה על שאלה אחרת. מתי אנחנו בשבת? הרי זה לא עשייה. וכל פעם בשבת אנחנו רואים לעשות. ושאמרו מישראל לעשות אותם, לפי הפירוש הראשון. אלה דברים שרציבה לעשות אותם. ויש אפילו דעה בה, ויחולו הראשון, השם ראה אלוקים לעשות. זה הרי לא עשייה. אגב, הקושיה הזאת תדרשנית, כי בפשט, גם אי עשייה נקראת עשייה, אתם יודעים? תוכיחו לו מהתורה. איפה גם לא לעשות זה נקרא לעשות? גם מחדל נקרא עשייה. מי יודע? יפת תואר. מה כתוב עליה? ועשתה את ציפורניה. יש אומרים שמה? תקצצן, יש אומרים שתגדל, מה זה לעשות? תגדל, לא לעשות. זאת להיות מכוערת, נכון? עשתה? עשה זה נקרא, אז יש שום שתגדלה, יש גם עשייה בעברית, וגם כן, גם אי עשייה נקראת עשייה. אפשר להראים את זה, זאת אומרת, כל דבר שבאופן טבעי יצר סרט, ואתה לא עושה זה נקרא לעשות. אז באופן פשוט זה לא קשה, זה בפשט. אבל לא לעשות שבת, יש פה הרעיון הכי גדול של השבת. דו כמה פעו עולה. אי עשייה, או מנוחה, או בטלה, או שינה, זה לא השבת. כל מה שהתורה רוצה בשבת זה לא איתן לו. היא רוצה שתבנה איזה בניין של מקדש אחר בזמן או בנשמה. ששת ימים תעבוד ותבנה עולם של אולימפיאדה. גבוה יותר, מהר יותר, חזק יותר, יעיל יותר, רווחי יותר, מצוחצח יותר, חזק, עמיד, יציב, איתן, בניין. וביום השבת תעשה, מה תעשה? עדין יותר. נוגע יותר, רוחני יותר, חינוכי יותר, מוסרי יותר, מצוותי יותר, לא כי תבנה את זה, ואז אתה בונה את שני הדברים. יש לבנות את הגוף בונים על ידי עשיות. את הנשמה בונים, בשבת אתה עושה משהו. כשאני אמרתי רב אופן טוטלי, אל תיגע בשום דבר, תבין, לא, אני לא רוצה את הלא. די, תתחיל קצת לבנות את העולם. עזוב אותך מכל מיני דברים. דרגב, אם הייתה היום מלאכה אחת שאסורה, לא משכן, היום, איזה מלאכה הייתה אסורה? אם הייתי אומר, להבין, מלאכה אחת אסורה, מהי המלאכה הכי הכי אסורה היום? מה הייתי אומר? סגירת מעגל חשמלי. זה בונה מחשבים וסחרים ואוניות ואוטובוסים, הכל, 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 חשמל. זה הלא תברו אש. אל תיגע בשום דבר, נתק את עצמך מעולם היצירה, בוא פנימה, אל היכל הקודש והשמימיות והרוחניות. ושמרו בני ישראל לעשות את השבת. כולם כבר יודעים, מה אם אדם ישן כל השבת? הוא חילל שבת? לא. אבל הוא לא עשה שבת. הוא לא חילל שבת. בשבת הוא לא עשה. מה? לעשות את זה, אתה אומר? לא, ישן, לא שמעתי את הישן. ישן. אדם, כמו שאנחנו רואים תמיד, שואלים תמיד, אני רוצה לשחק כדורסל משטח מרוצף, יודעים לשאול את זה. לא חילל את השבת. לכן ילדים יכולים להיות שעה, אבל גדולים גם כן לא. אני רוצה קלפים לשחם עם בסדר. לא חילדת, אבל לא עשית שבת. אתה עושה שבת, תבנה. זאת אומרת, בשמיטה. שש שנים, תרביץ, תזרע, תרביץ מניות, תהיה קפיטליסט. יום השביעי, תוציא ממך את הסגולה הפנימית היהודית, שהיא גנוזה בתוך זה. אז קודם כל, בחומרה הזאת שהתורה אומרת, אני לא רוצה שתיגע אפילו בדברים, אני מבין מה התורה רוצה. עזוב אותך. אבל אני רק, חז"ל אמרו, לא לדבר על זה, לא לסיים, אל תביא לי תוכניות של הבית, וגם לא לתכנן ביום ראשון, אל תדבר שום דבר, נתק, כי לא אני, לא, אני רוצה עולם אחר, כנס פנימה, אל הבית, אל המשכן, כאן זה יוצא כל כך יפה, למה זה במשכן? אפילו בניין של קודש הוא בניין, ולא זה, עבודת הקודש זוכה, שבת, תקעת שבת, עשית קורבנותיה, אבל בניין,
גם בניין של קודש הוא בניין. בנאים שבונים תחל הישיבה הם לא קדושים, הם בנאים. גם יום אחד בא אליי בימית, מוכרת ספרים, נופקת בעליות שלום, שואל ילדים, לא, לא צריך. תראי, אתה לא רוחני, אתה לא רוצה רמתי. סליחה, סוחרת זה רוחנית? אני חושב שאת סוחרת ספרים יכולה לסחור גם חגורות ולנה. סוחרת זה לא רוחנית. ללמוד זה, יכול להיות אדם שלא קונה, אבל אני לא מת... מה? הסופר עצמו, אני אומר... כן, לא, או ש... אני לא רוחני כי אני לא קונה ספרים, לקנות ספרים זה לא רוחני. ללמוד בהם, לעשות בהם. את מאוד רוחנית שאת סוחרת ספרים. את סוחרת ספרים. יכול להיות שאת מחזיקה משהו רוחני. יכול להיות שאת גם לומדת, אבל השכירה, השכירות זה כסף. את עושה את זה בכסף. לא רוחני אתה, ואת רוחנית, אה? אז לבנות בניין זה לבנות. תביא פטיש, תביא מסמר, תביא פיגום. פנימה, תיכנס, תקדש, לכן נתק את עצמך מכל דבר. חז"ל ידעו שיש כל מיני קומינים, עזוב, לא עונג שבת לגמרי לנתק אפילו מדיבור, אפילו מחשבה, לגמרי. כי אני רוצה את העולם הפנימי. אני רוצה שתרגיש פעם איזה שהוא עולם אחר. תחוש רוחניות, כשאתה, הראש שלך נמצא שם, אתה לא יכול לחוש, כי זה באופן טבעי. עכשיו, התורה פרק, היא אומרת 84% תתעסק בדברים, 16% אחד על שבע, כנס פנימה. כי זה היחס, קודם כל אדם רואה חיצוני, גם הזמן, רוב הזמן. גם הוא אנרגטי, הוא אקטיבי, אבל תעשה את השבת. לא, זה לא בטלנות, אלא תבנה את התורה, את התפילה, את החוכמה, את השירה, את הנגינה, את ההקשבה, את המגע האנושי, את כל הדברים כולם. בואו נדפדף ביחד ויחולו השמיים. פרק פסוק א'. הגמרא מספרת מסכת מגילה דף ט. כשתגרמו את התורה הלבנית, הוא לקח 72 איש, הושיב אותם 72 חדרים, ואמר, אנחנו גם תרגלו את התורה הלבנית, כדי שלא תעשו לי כל מיני קומבינות. זה שרתה אחר קודם, וכתבו לו כל השינויים, לשרתה אחר קודם של כולם, ושינו לו אותם שינויים. בבבלי מופיע 11 שינויים, בראשון מופיע 15 שינויים. וזה לא השינויים האמיתיים שנמצאים בספטואגינטה, וזה בכלל שינויים אחרים. לא משנה, אבל לקחו דוגמאות. אחד מהשינויים זה, כתוב, ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם. ויחל אלוהים ביום השביעי. שינו לו. מה שינו לו? ויחל אלוקים ביום השישי, וישבות ביום השביעי. מדוע שינו לו? כדי שלא יאמר, סליחה, הוא גמר את העבודה ביום השביעי, הוא גמר בשבת. אז וישבות, החליטו. ויחל אלוקים ביום השביעי מלכתו אשר עשה. לכן איך שינו לו? ויחל אלוקים ביום השישי, וישבות ביום השביעי. בואו נראה מה שרש"י אומר על זה. מה באמת כתוב? עכשיו, בבקשה גם כן. שורת ישיבה, מספר 2. ויברך, ויחל אלוקים השביעי. אתם רואים משהו? ב', אומר רש"י. רבי שמעון אומר, בשר ודם, שאינו ידע איתו ודאב, צריך להוסיף מחול על הקודש. צריך להפסיק מבעוד יום, לפני השקיע. אבל הקדוש ברוך הוא שיודע איתה בו גב, יודע חוט השערה, נכנס בו כחוט השערה, ונראה כאילו קילה בו ביום. מה מפרש רש"י? איך רש"י מסביר את ה... ויחל אלוקים ביום השביעי? בדיוק במשביע, כשזה לא... אנחנו לא יודעים את זה עוד זמן. מפרש השערה של... נוסיף מילה שנראה שהבנת. ויחל אלוקים... הפסיק. תסביר את המילה ביום השביעי. הוא הפסיק בדיוק בשקיעה. בכניסת. בכניסת. אל תעשה לי הסבר, עכשיו תכניס לי. תסביר לי את המילים. בכניסת יום השביעי, זהו. אבל לא ביום השביעי? באמת היום ביום השישי? לא, אנחנו... לא, יש סתם... ביום השישי או ביום השביעי? זה כמו המחלוקת אבל בין השמשות. מה? לפני היום השביעי. אז זה לא ביום השביעי. אחד אלוהים לפני היום השביעי. ביום השביעי, הוא אומר, כחוט השערה, הוא יודע לעמוד את העומדה. אז השינוי שלהם נכון. אז השינוי שלהם נכון, השם שינו.
אז מה שאמרו זה נכון, לא, אבל למה זה? רש"י בדיוק עושה את ההפרש בין בן אדם לקדוש ברוך הוא. אני רוצה עכשיו, מה כתוב התורה, איך אלוקים, מתי סיים אלוקים? ביום השביעי. ביום השביעי? ביום השביעי. אמרת שהקדוש ברוך הוא ידע, הוא לא יפסיק ביום השביעי, אומר רש"י. יש כל מיני חושבים שאומרים ביום השביעי בראת המנוחה. הקדוש ברוך הוא יודע, מה הוא יודע? זה היה יום שישי או יום שביעי? לפי הקדוש ברוך הוא. מה? יום שביעי. לפי הקדוש ברוך הוא זה יום שביעי, הוא הפסיק לעבוד ביום השביעי. שיעי. אבל הוא לא עבד ביום השביעי. למה זה יום השביעי? הוא בסערה. אדם צריך להפסיק לכם, הקדוש ברוך הוא יודע להפסיק בדיוק. הוא בשישי הפסיק. אז מה כתוב פה? זהו, הפסיק והתחיל עד השביעי, זה עוד לא נכנס שביעי, זה בדיוק כזה. אז זה נקרא שישי. שישי הוא הפסיק. זה נקרא שישי הוא הפסיק. שישי, מה? סוף שישי. תכניס לי את המילה שביעי. כשנכנס, הוא נשאור. תכניס את המילה שביעי בלי שהוא חילל שבת. לפני תחילת היום השביעי. זה לא שביעי. כשנכנס, השביעי. כשנכנס השביעי זה באותו רגע. הוא יודע מתי נכנס היום, בדיוק באותו רגע, אז הוא הפסיק. זה לא ביום השביעי. בדיוק כשהוא נכנס, באותו רגע... אבל זה נקרא בדיוק כשהוא נכנס, הוא לא עבד כשהוא נכנס. נכון. אבל המלאכה נקראת, היא נקראת, ההפסקה היא נקראת מלאכה. כאילו הוא... לא, זה החיפוש שלי. כאילו הוא פסט המילה שלו. אפשר להגיד שהחיפוש שלי. כל היום השישי הוא עבד, הוא לא הפסיק ביום השישי, אבל שיום השביעי הוא הפסיק. אבל זה לא היה רגע של הפסקה ביום השישי, כל היום השישי כולו הוא עבד. ומתי הוא גמר את הבונג האחרון? בסוף של השישי, אבל זה שנקרא שישי, ודאי כשנכנס זה שביעי, זה 6:59 מיות השנייה בפוטו פיניש, אבל הוא לא עבר את היום השביעי. יצר, נעזור לכם, ואתם מבחינתנו כאילו אופה, הנה סוף כל סוף מוצאים מה ש... ויחל אלוקים, יוד התורה דיברה כאילו, ויחל אלוקים ברגע של בני אדם קוראים לזה יום השביעי. היות התורה ניתנה לבני אדם, כשבני אדם ראו את הבנג אומר, מה קרה? באמת מצד האמת זה היה יום השישי. ויחל אלוקים ביום שנראה לבני אדם ביום השביעי. כשבן אדם עושה את הבנג הזה הוא לא עושה אליו, כי זה נקרא בשבילו היום השביעי. באמת מבחינת אלוקים זה יום השישי. ויחל אלוקים בשנייה שלבני אדם קוראים לזה כבר יום השביעי. כי היות ולא יודע, נראה ביום השביעי. באמת, ביום השישי. באמת זה היה ביום השישי. אתה נכון זה למה שאמרת? לא, עשיתי, תכניס את המילה ביום השביעי. התורה נכתבה לפי השקר, לפי ראות עינינו, הבנת? התורה לא כותבת את רגע האמת שהוא הפסיק, אלא איך בני אדם רואים את זה. כשבני אדם היו רואים את ה... ושומעים את הפנג האחרון, הוא מסתכל, שבע, יבד את השבת. בני אדם חושבים, מה? מובן? ויחל אלוקים, היות התורה ניתנה לראה... זאת אומרת, אם בן אדם היה רואה את זה, מה היא אומר? וואלה, נכנס ביום השביעי. אז זה לא. כי אדם יודע איתו גב, לכן לקחו כזה דבר, שבשבילנו זה היום השביעי, בשביל אלוקים יום השביעי. מה זה? הפוטו פיניש. איזה כלל לומדים פה דבר ראשון? כל שאתה יכול לעבור, תעבור. למה אתה לא... בסדר, גם הקודם אנחנו נכון. למה אתה לא מפסיק לפני כן איזה חצי שעה? לא. כשעובדים, שמעת חרדים? כשעובדים צריכים לעבור. רגע אחד, מה אכפת לך? תנוח לפני כן, עוד היום גדול. יש מחילתא. שש נדבות מצווה לעשות מלאכה כל יום השישי. מה? מזה שיש לי לחץ ביום שישי. מה? מה אתה אומר? מזה יש לי לחץ ביום שישי תמיד. לא, אני מדבר כל השבוע, שיש שקם תעבוד. יש מצווה לעבוד, כל רגע שאפשר לעבוד עובדים. כמו שכל רגע שאפשר לנוח נחים. וכל מה שאדם עושה תוספת שבת, כי הוא לא יודע מתי נכנס את שבת. אבל אין עניין להוסיף סתם ככה. רק בגלל שאתה לא יודע, אבל אם לא... אם הייתי יודע מתי שבת יש עניין, לעבוד על הרגע האחרון, כי לבנות עולם. נפש בריאה וגוף בריא. כמו שיש מצווה לשבות, יש מצווה לעבוד. למדת, זה לא יודעים. יש מצווה, שני דברים. יש מצווה לראות ויש מצווה להתפלל. פירוש אחד. את זה תלמי המלך יכול לקבל, לכן מייחל לו כמעט משהו, זה אותו דבר. אבל פירוש שני, קשה יותר. אומר רש"י, דבר אחר, מה היה העולם חסר? מנוחה. בת שבת, בת מנוחה, כתב ונגמרה המלאכה. מתי גמר אלוקים את מלאכת הבריאה? ביום השביעי. ביום השביעי. איך מלאכת הבריאה נגמרה? שהגיע ויחל, המנוחה הגיעה. המנוחה היא סוף סיום מלאכת הבריאה. בוא ניתן דוגמאות כדי לסבר את האוזן. אתה אוכל, נכון? ראית איך שילדים אוכלים? רכבת, אני חותך להם רכבת, נכניס לפה. מתי זה נקרא... מתי נקרא סוף האכילה? כשהם בולעים. מה? כשהם בולעים. זה אכילה? מתי נקרא סוף האכילה? לפי זה, לפי הפירוש השני. מעכל. כשהאוכל נכנס... מה? כשהאוכל נכנס לקיבה, הוא כבר נכנס לתאים. ו... הוא שבע, הסוף הזה סוף האכילה.
לא פעולת האכילה, אלא סבייה. אני עכשיו בונה בית. מתי נקרא שהבית נגמר? כשנכנסת לו. נכנסת, וואו, הבית גם מובן. לא הגוף של הבניין, זה הבניין. התחלה בסוף. הסוף של... אחרי הסוף אתה עכשיו מכיל את הנשמה, נכנס, זה סוף. ואיכה אלוקים היום השביעי, מתי נגמר? כשהנשמה נכנסה. ולכן בניית האדם, מתי בניית? לכן זה הדוגמה. בנית את האדם בצורה הזו, נכנסת בנשמה, אז נקרא בניית האדם. בכל דבר, סיום לך זה נשמתו, זה רוחו. ואיכה אלוקים ביום השביעי, את זה לא יכלו לשנות לתמי למח, כי גוי לא מבין את זה. גוי מבין מה... סליחה, מה עשו? זה שוב לעשות את השבת. מה עשה? מה הוא גמר? שימו לב כמה יפה הדיוק הזה. אתם יודעים שהחומשים, הפסק החומשים הוא מהתורה. הפסק הפסוקים הוא מהתורה. הפסק הפרשיות פסוקות שתומת מהתורה. הפרקים, כידוע, זה רק... זה הגמון עשה את זה, נכון? בואו תסתכלו מה שהוא עשה. הוא גמר את פרק א' איפה? איפה גמר פרק א'? ביום השישי. יום השביעי זה מחוץ לפרק. אצלנו, הפרשה נגמרת רק השבוע. אז נגמר סיפור הבריאה. אצלנו הפרק נגמר פה. זה כוח מתאים. בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, את כל העולם. איפה נגמר? ויחול השמיים וארץ וכל צבאם. עכשיו, נגמר. אלה תודות שמיים וארץ, מי ברא? רק עם סיום השבת נגמרה מלאכת הבריאה. את זה לא יכולו לתרגם למלך, כי ראש של גוי לא מבין איך מנוחה ונשמתיות זה סוף היצירה. היצירה זה נקרא לעשות. הוא שייך לעשייה. אנחנו בדיוק רוצים לחדש. לקרוא עשייה, ודאי שאת העשייה הזאת אנחנו מכירים. עשיית הבניין, אבל יש עוד עשייה. שהיא עשייה שבשביל זה, זה המיוחד שבשבת. יש הבדל מן אתה בונה דבר גשמי, אתה בונה משהו שלם, הנשמה. והיכל אלוקים היום השביעי. אז נגמרה, קלטה ונגמרה המלאכה במנוחה. הנשמה שנכנסה לשבת, שזה הלך. אנחנו בדיוק רוצים לחזור למה שדייקנו שם, לעשות, לעשות, לעשות. תבין, עד שלא תבין יהודי, שלא מספיק זה שאתה לא בונה, תתחיל להכניס משהו בפנים. את הדבר, רק קטן, אני רק תה, אני כלי שן, כלי שן. מה, אתה לא מבין? אתה לא מבין מה זה שבת. אתה כל הזמן עושה, זה הדין, זה מלאכה עדינה, עדינה יותר, אבל אתה לא, אתה נמצא במלאכות עדינות. אתה לא נמצא בנשמה. אתה עדיין הידיים שלך סוכות, ולא הראש. אתה מניח רק תפילין של יד ולא תפילין של שבת. אחרת לחלוטין. וכשתבין את זה, תתנתק לגמרי. עכשיו, הביאני המלך הדרה ולגיד לו נשמח לבך. תבין, יש עשייה אחרת. לא עם הידיים. אתה לא עושה כלום. אתה עכשיו עושה. מה עשיתי? תראה לי אותו, תמשש לי אותו. זה הרוח, הנשמה, האלוקות. אנחנו יודעים לעשר את הדברות. ניתנו פעמיים. דרך אגב, האם על הדברות השניות היה כתוב אחרת מאשר הדברות הראשונות? כן. כאילו לא מה שכתוב, התפורה שם נכתוב. לא הבנתם את השאלה והבנתם מיד. אתה שאלת, אתה חשבת שאני שואל, האם השינוי בבית חנן הוא שונה מיתרו? זה אתם עונים, זאת אומרת, האם יתרו שונה מבית חנן? האם בית חנן שונה מיתרו? כן. התשובה היא כן. אבל האם היה כתוב בלוחות מה שכתוב, השני מה שכתוב בבית חנן, בלוחות הראשונים שכתוב ביתרו? מי אמר לך את זה? אז יש מחלוקת. יש מי שאומר, אתם מבינים את השאלה? כן, כן. הלוחות השניים היו, יש מי שאומר, הלוחות הראשונים היו כתובים כמו הלוחות הראשונים, רק משה רבנו בתורה כתב את זה אחרת, כשהוא דיבר, והוא ידייק מהמילים, פסול לך שני לוחות אבנים כראשונים, וכתבתי על הלוחות את הדברים אשר היו על הלוחות כראשונים שברת, אז הוא יגיד כל מילה ומילה, בלוחות, ויש מי שאומר לא, בלוחות הראשונים היו הלוחות ראשונות, ויתרו, בלוחות השניים היו, מה שכתוב בבית חנן, מה זה פסול לך שני לוחות, את העקרונות, אבל לא את הפרטים. שבת! אבל פה כתוב זכור, פה שמור, זה נקרא את הדברים, לא צריך את פרטי הדברים, את ה... זכור ושמור בדיוק כאמור. למדתי מאחד המוריי ורבותיי, למדתי אצל הרב גורן. קראתם את הספר עליו? כדאי לקרוא. מה? אוהב את העצומות. לא, מה? איך זה נקרא אוהב את העצומות? איך זה נקרא? של אווירת. אווירת. אווירת, אווירת. אוהב את העצומות? כדאי לקרוא, נמבט. ובשבילי חידש הרבה דברים, אני רק הכרתי מהחלק שהוא למד, לא ידעתי מה...
היה בריון מכפר חסידים, סוסים, זה מלאריה, הלך למות. שואל הרב גורמן שאלה כזאת, מכמה מלאכות בעולם שבת הקדוש ברוך הוא? מה השאלה? אנחנו לומדים את הכל מלאכת המשכן, נכון? במשכן קראו לזה מלאכות. אבל האם יהיו מלאכות שהיו בעולם, אבל לא נקראו במלאכות של המשכן? בואו ניתן כמה דוגמאות. אני כבר אומר את התשובה, קודם כל, הקדוש ברוך הוא שבת מ-35 מלאכות. בואו נעשה חשבון. הגמרא במסכת בשבת בכלל גדול אומרת, היינו בורר, היינו זורע, היינו מרקד. נכון? מה עונה הגמרא? אך דאב במשכן קרי לאב. מה שלא היה במשכן לא קרי לאב. אז כמה ירדו כבר? במשכן זה נקרא שלוש מלאכות, אבל זו אותה מלאכה, בורר, זורע, מרקד. רק זה באדמה, זה בצורות, זה בקשים, אבל זו אותו פעולה של ברירה. אז לפני המשכן, זה היה עכשיו מלאכה אחת של בורר. אז כמה מלאכות ירדו? בורר, זורע, מרקד היה אחת. כמה יש לנו? שתיים. ירדו שתיים, יש לנו כבר 37 מלאכות. אותו גמרא, יש גמרא שאומרת, היינו מולך, היינו מאבד, הבבלי מתרץ, אני אוציא וישים שרטוט, הירושלמי לא מתרץ את זה, אלא אותו דבר. מה שם במשכן, אז ירד לנו, עוד מלאכה, מולך ומאבד, מליכה ועיבוד, זה אותו דבר, ירד לנו, כבר יהיה כמה יש לנו? 36. כידוע, יש מלאכה אחת שלא שייכת, בכלל צלע כדוד, זה מלאכת תוצאה. שאלתו את הרבי עקיבא, ירגל בחומני עניים ורוחות בשבת, אומר, כל העולם כולו שלו, אין לו אצלה כל הרשות היחיד, כן? אנחנו בחסידות, י' על ד' זה נקרא י' על ד', זה רשותו, כן? ארבע אותיות על י' זה י', זה רשות של הקדוש ברוך הוא, כל העולם רשותו, אין מוציא. הוא לא מוציא מרשות לרשות. אז יש לנו 35 מלאכות. ואם תספרו ויחולו, כמה מילים יש בויחולו? 35 מילים, ספרת פעם? אתה יכול לספור. הבית עשה את זה, סתכל לו. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30, 1, 2, 3, 4, 5. אומר רב גורן, 35 מלאכות, שבת, ביחולו. כנגדם תקנו המקובלים את עוד 35 לעשות קידוש. בסוגריים, ספרתי זה רק שספרדים אלו שאשכנזים. לא המילים, לא המילים כי הוא יום תחילה, אלא תחילה מקרה קודש, לא כי הוא יום, אתם רואים זה בסוגריים. שם יש עוד 35 יותר. 35 לפני ו-35 אחרי הברכת ורב ברגע, ומייחד 70 שזה יין, מקדשים על היין. יפה. 35, ותקנו בכוונה, הם ספרו, לא עשו סתם. לא בפוקס יצא להם. 35. אז יש לנו 35 מלאכות. אומר רב גורן, כידוע, המשנה הראשונה במסכת שבת, אומרת, יציאות השבת 2 של 4. והגמרא מביאה שתיים שערו מחוץ, שתיים שערו בפנים. שואל תוספות, למה צריך להגיד? בפנים, בחוץ, מה זה משנה? מה לי יח, מה לי יתם? כמו שהגמרא בברכת זורק אומרת, מה לי זורק, מה לי מושיט? אומר תוספות, כיוון שהוצאה מלאכה גרועה היא, לכן היה צריך, אין לך בוא לחידושו, לכן צריך ללמוד, מלאכה גרועה. איך כל העולם לומד מה זה מלאכה גרועה? מלאכה גרועה כמובן שאין בה שום יצירה עצמית, נכון? אני מזיז, לא משהו טכני. בא גורם מחדש חידוש אדיר, וזה המון דברים יצא מהחידוש הזה. זה נמצא בתורת השבת והמועד שלו. אומר רב גורן, שבת צריכה שתי מקורות, זכור ושמור. אחד בריאת העולם, שליטת משהו בריאת העולם, והשני המשכן. להלכה מה גובר על מה, מה יותר? המשכן הוא העיקרי. זה נכון שהמשכן גובר והמלאכות של המשכן הן מרחבות בשבת, ושבת רק נותנת לנו את היסוד האידאי הרוחני, אבל מלאכה שיש בה רק את היסוד של משכן בלי היסוד של שבת היא מלאכה גרועה. כל המלאכות כולם חיור צנוע הוצאה, כל ה-36, הם כוללים את ה-38, נכון? כוללים, רק קוראים לזה בשם אחר. אבל בורא, זה שייך, זה מלאכה שאסורה. אבל הוצאה, בכלל אין לזה את המקור של הבריאה. לכן הגרוע, כי אין לזה את המקור רוחני. אז זה שמור בלי זכור. וכל הרעיון של זכור ושמור בדיבור אחד נאמרו. אמרתי, המון החידושים. למשל, זה יוצא גם, אמרנו לך, אלה הדברים, נכון? למה אלה הדברים? בלי זה. איזה, מה זה כמה זה? אלה 38, נכון? 36, נכון? 36, שקולים 39, בכוונה, איזה 36 קולים 39, אז המלאכות האלה. מהתורה, אבל מלאכה גרועה יותר גרועה מהכל. מה? מה? כן, 35 מלאכות בעולם, אבל כמה מלאכות יש במשכן? 36, שקולים את ה-39. הקדוש ברוך הוא לא היה יותר במשכן. לכן חסר לה, זה לעשות, זה המשכן. לכן חסר לה את היסוד האידאי. מה זה היסוד האידאי? זה כל מה שדיברנו. היסוד, מה אתה אומר? במלאכת הבריאה, כן. אלוקים משתמש בכל ה-35 מלאכות? זה רעיון של הרב גורן. לא השתמש. הוא בנה את הכל. אתה לא תלמיד של הרב, איך קוראים לו? הרב ויצמן.
הרב גבריאל יגרש אותך. מה זה כל המלאכות האלה? זה מלאכות של סידור הדפת, נכון? של זריעה, של בריאה, נכון? מלאכות שניות זה הכל מהבריאה. של האור, נכון? אור, מלאכות של אור, מלאכות של בגדים, של הריגה, זה הכל משם. אני לומדים את זה הכל, מה שיהיה לו זה? יש קיצר. יש זריעה, יש בדים, יש אורות, הכל יצור בריאה. זה הוא רוצה להראות את הכל, איך הכל היה בבריאה. זה ארבע מחלקות של מלאכות. איך נקרא? עצים, בגדים, אורות, וכל מיני דברים כאלה לתיקון המלאכה. זה הרעיון שלך. מה? מה? לא הבנתי איך זה מתקשר לבריאה. בריאה, מה הקדוש ברוך הוא עשה, נכון? פה הוא עשה עצים, נכון? בית העץ, שם כל סידורי דפת, כל המזורי הבורא הזה. הוא עשה אורות, ובשם קוטנות אור, אז כל מלאכת האור, מלאך מאבד. אחרי זה בגדים, אז כל מלאכת הבגדים. קיצר, זה הרעיון שלו. אומר, בבריאה נמצאים כל... זה כמו שאנחנו דברים, מה אדם צריך, אני יודע מה, נעליים, זה הכל מה ש... זה הצרכים המינימליים שעם זה בורים עולם. אני רוצה להראות שבבריאה הכל נמצא. זה הדיוק שלו. מאוד יפה ככה. זה אני חושב שעל... בכלל גדול, מיד, אתם תראו, נו, זה היסוד שלו. אני רוצה לקחת מפוסד יסוד אחר. אז זה הרב גורן. הרב גורן זה מה שאומר, שאני לא חושב מ-35 מלאכות, ולמה זה מלאכה גרועה? כי חסר לה את היסוד היהודי. אני מסביר עכשיו מה שהוא אומר. מה זה נקרא שחסר לה שבת היסוד היהודי? אם אתה רק היסוד המעשי של המשכן, אז אתה יודע רק מה זה שמירת שבת. מה שנותן את הבריאה, את הרוח, לא את, ה, את, ה, את, ה, את ההפסקה מלכת עשייה, את הנשמה הזאת. כי הרי הקדוש ברוך הוא, גם כשהוא עובד, זה לא עבודה שהוא דופק פטישים מסמירים וחותך אורות. אלא שייך ל... איך זה נקרא? שייך לבנייה. גמרנו, עכשיו הוא כל כולו מנותק לגמר. הקדוש ברוך הוא ששבת לא שבת מעשייה, הזיע ושפך זה, את עצמו. אלא ניתוק לגמרי מבניין, אלא כאן הכניס את הנשמה. מה שאנחנו צריכים את מעשה בראשית, את נשמת השבת להכניס, וזה כל הרעיון. לכן, זה נכון שבנוי על זה, אבל בלי הנשמה והשורש של זה, זה מנותק, חסר שורש. השורש הרוחני של השבת, זה כמו שאני אומר לך, ילד קטן, אני אומר לו, תלך ישר, הוא לא ידע מה זה ישר. לא פה, לא פה. לא, זה לא מה שאני רוצה להגיד, אני תמיד רוצה להגיד את הישר, ולא ידע מה זה. או שהם נגיד, אל תעשה את זה, אבל לא מבין, לא זה, או שתהיה בריא, אנחנו לא יודעים מה זה, אל תאכל את זה, ולא קמח לבן, כשאנחנו לא מבינים, ועוד אנחנו ברוחניות מאוד קטנים, אומרים לא ולא ולא, אבל לא, זה העיקר, זה הוראות, שאם היינו מבינים את זה, היינו הולכים ישר, מה, לא צריך את הדבר הזה, זה השמור, כל השמור, רבותיי אומר, זה נמצא בלא תבר רועש, תבין, עזוב את הדברים הקטנים, כי אני רוצה עכשיו שתהיה באווירה אחרת. של מקדש וקודשיו, וזה נקרא עשייה, כי זה העשייה הכי גדולה. תבין לאיזה עולם אני מביא אותך, לא של חוסר פרודוקטיביות ויצרנות, אלא תבנה כבר עולם של נשמת השבת. גויים לא מגוי ששבת חייב מיטה. הרכבת צריכה לנסוע 375 יום בשנה, הכבישים צריכים לנסוע ולהיות חזקים וטובים, כי זה התפקיד שלהם. הם בונים את הגוף של העולם, אבל אתה שייך גם לזה, אבל תיכנס די. עזוב את הכל ותבנה מקדש בזמן, במקום ובנשמה. אתה חייב להתחבר לשבת של הבריאה ולהכיל איזה עולם אחר. אולי זה הכוונה במדרש, אם ישראל ישמעו שתי שבתות מיד יגלים. זה לא רק, כולם מבינים, כל הדרשנים אומרים, זה לא סתם שתי שבתות טכניות, אלא משהו גדול. יש כאלה, למשל, אחד החדושים, למשל הרב ישראל אומר, מה זה שתי שבתות? את השבת הפרטית ואת השבת של האומה שלה. אם עם ישראל בפרט ובכלל ישמעו שבת. אני פעם לקחתי את זה, הרי שבת בתורה, היא גם יום טוב נקרא שבת, נכון? אבל מי דרש את זה? חכמים תורה שבעל פה. אז מה זה נקרא שתי שבתות? תורה שבכתב, תורה שבעל פה. כולם בכוונה מרחיבים את זה. עכשיו על זה שתי שבתות. הם ישמרו את שני הרבדים של השבת. את השבת המעשית, אבל עם הנשמה שלה. אז תבוא לגאולה לה, כי זה באמת בבריאה חוזרת לתיקונה לדבר הזה. במשכן כולם יודעים שזהו סיבוב מעגל. בבריאה יש 30 פסוקים. במשכן 450 פסוקים. לומר לך, רבותיי, אני בנית כדי שאתם בחזרה תכילו את הבריאה במשכן. ומתי זה שיא השיאים? לשבת, שקודש הקודשים, שבת שבתון. לכן כל כך, אתם בונים את הכל, אבל אתם מפסיקים מנה של קודש, ועכשיו אתם מכניסים את השכינה בשכינה שורה בשבת. זה הרעיון. לכן, אל תטעה מכל הדברים האלה. זה לא מוכניות עוד. זה בניין וקלעים, זה בצל אל. זה לא תחת שמש האלוקות. לכן ויקל משה, מנוחת יום כיפור, הוא התלהב, שמע למעלה. מה זה מנוחת יום כיפור? מה זה הדבר הזה? מרבותיי, לפני שאני רוצה להגיד לכם את המשכן, אתם לא תבינו, אבל תבינו מה זה, אלה הדברים שרציבה לעשות אותם. זה לא על המשכן, על השבת, ולא תברוש בכל מה שבתכן, הבנתם את רוח השבת. אני קלטתי את זה כבר למעלה.
אני עכשיו מכיר אתכם, אולי רק נשמת ישראל של ביחד יכולה לקלוט את הדברים. עכשיו תלכו תעשו שבת, ומכוח אותה שבת, ראשונה. אגב, לפי הגר"א, עושה חשבון שמיד בסוכות התחילו את המשכן. בוקר בוקר עושה חשבון, אז תתחילו את המשכן. ומתי תגיעו לשיא השיאים להיות דומה לקדוש הבריאה? כשאתם תעשו שבת ותגידו, כשהגיע שבת, ויחל לוקים ומשווים לך תעשו שבת. זה הרעיון. אז לקחתי מפה, לקחתי משם.